הגעתם לבית של שחר, אני לא יכולה לענות כרגע, אפשר להשאיר לי הודעה. שחר, זאת אימא, איפה את? למה את לא עונה בפלאפון? תעני מאמי, אם את בבית, זה חשוב. קרה משהו. הללו בתק השופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתוף ומחול, הללו מינים ועוגב, הללו בצלצלי שמה, הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמה, אתה הללויה, הללויה, מי ייתן מציון ישועת ישראל. ושוב אדוני שבות עמו יגל יעקב, ישמח ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני. מה עוזם בעת צרה ועזרם אדוני ופעלתם, ופעלתם ראשם ראשים כחסו בו. בואי, קדיש המתעכבים. מה שלומך? אתה בסדר, אבא? זה טבעו של עולם. נמי. גת מהר. בואי, בואי תגידי שלום לכולם. אלי, שלום. מה שלומך? בסדר. מה קורה איתך? פסק לאכול? סבא? סבא, זאת אני, שחר. גלי. פיין קובי. שחר, סבא, אני לא גלי, אני שחר. שקון עדה. סבא, זאת שחר. גלי פלאמריק. בעלה קובי הם באמריקה, זוכר? מנערוף שנה, ביבסק. מדרפס. שלום, מה שלומך? מה שלומך? שלום, מה שלומך? שלום לדודה סימי. מי זאת דודה סימי? הגזם, דודה סימי, בתה דודה של סבא מהמושב. תגידי לה שלום. אמא, אין לי כוח. זה לא נעים, את לא יכולה לא להגיד לה שלום. בסדר. דודה, את זוכרת את שחר? שלום, דודה. מה שלומך? מה אני אגיד?
סבתא מיבשי. סבתא שלך הייתה בן אדם, לא. כמו שהייתה אישה חזקה, אישה טובה. תתיקה, חיפלה, סבבה, ומצולה. אבא. קח. לא, לא, אפי. שחל, עזיזה. סבתא משת. סבתא משת! סבתם שט! סבתם שט! סבתם שט! סבתם שט! סבתם שט! שחר, בואי, צריכים ללכת. שנייה, אתה חייב לראות מה מצאתי כאן. מה זה? למרות שהיו בחדר. כן, הם שמו את הכל בארון. תגידי, מה קורה עם התערוכה שלך? מה זאת אומרת? את לא דוחה אותה? לא, אני לא יכולה לדחות אותה. שחר, זה יוצא לפני שנגמר החודש של סבתא. אני יודעת, אורן, אבל אני לא יכולה לדחות אותה. זה לא תלוי בי. למה את מוציאה את התמונות עכשיו? ככה, שלא ישכחו להחזיר אותם למקום. מה, את מתכוונת לצלוט אותם על הקיר? כן. תעשי לי טוב, את לא... את לא קולטת, אה? אין טעם להחזיר אותם. הם מוכרים את הבית. סבא לא יכול להישאר פה לבד. באמת? כן, שחר, תתעוררי מהחלומות שלך. זהו. אין יותר בית של סבתא. בואי, צריכים ללכת. גדל ו...
יצחק ולא יעקב. האל הגדול, הגיבור והנורא, האל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני ביניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומשיע ומגן, ברוך אתה אדוני, המגן אברהם, אתה גיבור לעולם, אדוני, מחיה מתים, אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מקלקל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, הוא מקיים אמונתו לשני אפר, מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיה המתים, נקדישך ונעריצך, כנו המשיח סוד סופי קודש, המשלשים לך קדושה, וכן כתוב על יד נבח וקרא אל זה, אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות נוגרף כבדו לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו ודברי קודשך, כתוב למור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור בדור, הללויה, אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעללו חסלה, ברוך אתה אדוני. זה לא הזמן לצילומים שלך עכשיו, את לא מבינה? תרגע, אפשר לחשוב מה עשיתי. הייתי טיפה רגישה למצב וקצת פחות עסוקה בעצמך. אורן, מה הבעיה שלך? מה עובר לך בראש את מצלמת את סבא ככה, אה? תגיד, אתה החלטת להוציא עלי את העצבים? מה קורה לכם? היא מצלמת את סבא ליד הסוכה, שמתפללים. שחר, זה לא מקובל לצלם ככה בשבעה. אמא, אני הבנתי את זה כבר, טוב? מתי צבעו פה? השבוע, סימה. למה? סבתא ביקשה. את רצינית? אתה כל הזמן ביקשה שיצבו כאן ללבן, אבל אף פעם לא מצאו את הזמן לזה. השבוע, אלי הביא את הפועל שלו. יום אחרי שהוא סיים, היא... טוב, אמא, אני חייבת ללכת, יש לי מלא סידורים לקראת התערוכה שלי. ביי, אלי. ביי. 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 את הולכת דודה שחר? כן, יפה שלי, אני חייבת. למה? יש לי הרבה דברים לעשות. מה צריכה לעשות? אני צריכה לצלם כל מיני דברים. את יכולה לעשות את זה כאן. לא, יפה שלי, אני לא יכולה. תני נשיקה. את תמיד ממהרת. איפה אור? איפה אני? סבא. סבא, אני הולכת. יופי, לזיזה. יופי.
תגידי, איך קוראים לדוקטור הזה? הומופת. ואיך הוא מרפא בכלל? אני לא מבין. אני יודעת, מה יש לנו להפסיד? ראית שכל מה שנתנו לה לא עזר, רק ניפח אותה. הוא עזר גם לבת של רותי הגננת, היא גם סבלה מאותו דבר. טיפל בה ועכשיו, ברוך השם, היא יותר טוב. הוא קוסם. אני לא מבין איך את מאמינה לכל השטויות האלו. תפסיקי לגרם. איבא, היא לא מרגישה טוב, כואבת לי הבטן. אל תדאגי, ממי, הוא לא נותן זריקות. וחוץ מזה, רותי אומרת שהוא ממש ממש נחמד. כואבת לך בטן? כן. אל תפחדי, אני לא עושה כלום. תסתכלי אליי. תסתכלי למעלה. שחר זה שם מאוד יפה. תסתכלי ימינה ושמאלה. יש לך גם עיניים מאוד יפות, את יודעת? תודה. ולמעלה עוד פעם. אוהבת לצייר, נכון? כן. מה את אוהבת לצייר? אנשים. פרצופים. מה עוד? לא יודעת. בתים. פרחים. שמש. אבל במיוחד את אוהבת לצייר עיניים. נכון. לא כאב, נכון? זהו? לא מתוקה, אנחנו רק התחלנו. קצור ביה. בבקשה. תודה. מרגלית ציון. המצב של שחר לא טוב. אני ממליץ על תזונה טבעונית. תראו, זה מאוד קשה בשביל ילד. אפילו בשביל ילדה נבונה כמו שחר, לעמוד בתנאים של הטיפול. אתם חייבים לפקח עליה ולהרגיל אותה לתנאים מאוד מגבילים. למשל, לא שותים בזמן הארוחה. שעה לפני, שעה אחרי. אין ממתקים, אין לחם. לחם קל, כן. ציון, אני חושב שכדאי לך להצטרף לשחר. אתה זה יעזור גם לך וגם לה. זה פשוט יעזור לך להיפטר מבעיות הגב שלך. מה, סיפרת לו על כאבי הגב שלי? לא סיפרתי לו שום דבר. מה אתה אומר, ציון? באמת הגיע הזמן שתטפל בגב שלך. אני לא יודע אם אני יכול. אני אוהב לאכול. הרבה. לתיאבון. לתיאבון.
היי, הגעתם לבית של שחר. אני לא יכולה לענות כרגע, אי אפשר לשאול יהודה. טוב, שחר. תקשיבי, אני לא יודע מה עובר עלייך, אבל אין לי מה לדבר עם המזכירה שלך. ואם בא לך לספר לי מה הקטע שלך, תתקשרי, בכל מקרה, זאת הפעם האחרונה שאני משאיר לך הודעה. אז ביי. כן, אני מקשיב. סבתא שלי נפטרה. מצטער. ומה? לא יכולת להרים טלפון להגיד לי, הייתי בא להלוויה? אני לא הייתי במצב של לדבר בטלפון. זה לא לדבר בטלפון, זה להתקשר ולהגיד מה קורה איתך לעזאזל. שחר, זה לא מתאים לי כל הסיפור הזה. אני אוכל פה סרטים כמו איזה אידיוט, ואת מתייחסת לכל העניין כאילו אני מעיק עלייך. אתה לא מעיק עליי. אני יודעת שזה לא היה בסדר, אני ממש לא יכולתי לדבר. אז תתאמצי. את חייבת לדבר איתך, אני יודע מה קורה איתך, מה עובר עלייך. סתם הכנתי לך את זה? לא, אני אוכלת. מה, אין לך יותר מה להגיד? מה אני יכולה להגיד? סליחה, אני מצטערת. הגזמת עם החריף. זה חריף זה? תתביישי לך. בסדר? כן, זה בא לי, מה זה? עשו אותי מכל העניינים האלה שאתה ארוחה. אני יכולה לבקש ממך משהו? מה לא בסדר בדיוק? לא יודעת, הם לא עושים לי כלום. חסר בהם משהו. נראה לי שאת סתם נלחצת מזה שהתערוכה מתקרבת וכל זה. לא, יש בעיה עם הצילומים האלה. אני לא יודעת מה זה. כפרה, אני לא יודע מה להגיד לך. מה אני מבין? זה נראה לי בן זונה.
بابا كيف حالو؟ لا مزيان، مشى اليوم للصلاه. ورجلي؟ رجلي مزيان، عطاولو الدوايات الطبيب وصافي. هذا هو. واش خبرو لين دي قالي؟ ايوا ما كل واحد يعوم بحرو. ومال قالت؟ مسكينة تعبت ديك الخدمة. ايوا بنينة اش تعمل لها حسن العوان، هذه هي المعيشة دي دابا. يوغون تدي تدي تلك الكويت يا شاحة بوي ما شلومي خالع جيجا السيدة العيني جالة طيبة نومش يعني ايه عبينا الواحد دكتور طيب اللي تيبعو نوت بنيني ما نعرفش نوات تيبعو هو تيكون يبدو طبيعة الناس في المكلة لا ماما انا حلفت المرقليت بس ما تاكلين حتى شي حاجة ماما التقي دي افمل الايما ذا سوتشلان زرخي ما زيتي واخا كبار عليك يلا طلع جيجا عيني بركة عليك ماما شهر حبيت يتصور معك سير رزع لتمك شهر تخزري اللي يدقت تامدي اللي يدقت بارا متى اجات؟ قبل حتي ساعه ישنت؟ כן. ايفو ما تصت التمنه الزود. بارون. ابا انت زوخر شاينو هولخيم لسفتا لاخون. بتاش اني زوخر. سيخكتو تا تبعونين. انت يديش اني لجامري شخختي من كل السيפור ده. انا راك اخشاب كولتت لما اني لو سوبلت بورغول. תגיד, אתה חושב שאמא ידעה? בטח שהיא ידעה, תמיד היא ידעה. נו, את הולכת פעמיים בשבוע לסבתא לבד.
ואת לא יודעת לדבר אפילו מילה אחת בערבית. בשביל מה את הולכת, אם לא בשביל לאכול? אז למה היא לא אמרה כלום? למה? גם ככה היא קשה לה לראות אותך סובלת עם הטבעונות. כפרה, תגידי, מה עם התערוכה? יהיה בסדר, אבא. אנחנו גאים בך. יאללה, אני אקום להוריד את הזיתים האלה לפני שיפלו על הרצפה. שמה יא בנתי וחמה מעשקה כלב על שבהתק ורי לאשי יחדר הו יא בנתי שאת פה. עזרת מהר? כן. כאן אתה מרשה לצלם? את עוד כועסת? כן, אתה הגזמת קצת לדעתי.
לדעתך. ולדעתי את לא מכבדת את המשפחה שלך בכלל. אני לא מכבדת? מי אתה שתגיד את זה? אתה מכיר אותי בכלל? אני יודע שבמקום לשבת פה עם כולם, את תקועה מאחורי המצלמה שלך כל הזמן. ובהזדמנות הראשונה שיש לך, את נעלמת. אורן, מה הסיפור שלך? מציק לך שיש לי חיים אחרים חוץ מהמשפחה הזאת? גם כן חיים. לא כולם עשו את הבחירה הקלה ונשארו פה. אז מה את רוצה? שכל פעם שאת תגיעי לפה אני אמחא לך כפיים? ואגיד לך תודה? לא. אני רק רוצה שתשמח לראות אותי, זהו. כן, מאמי.
יש בי היתר.